דמיינו לכם שהייתם נולדים לעולם בלי טעם, צבע וריח. ככה העולם היה נראה אם אלוהים היה מנכ״ל תאגיד אפור שעשרת הדיברות שלו היו התייעלות, איגום משאבים וטבלאות אקסל. אבל לא! איזה מזל שאלוהים הוא לארג' שמצר את העולם מפתיע, סוער, מלא צבעים, ריחות, מלא פרצופים ודעות שונות. הוא רוצה אותנו איתו, שנטרוף ביחד את העולם. האדם חורש וזורע ומתפלל שירדו גשמי ברכה, והריח של האדמה הרטובה ממלא אותו בגעגועים. איזה מטען של זיכרונות ורגשות נמצא בביס החמוץ והסיסי הזה. האדם, כמו עץ השדה, עובר חרישה וזריעה, ויש מישהו שדואג לו, מתפלל שיגדל יפה, מחובר לשורשים שלו, למסורת, לאמונה ואהבה, כדי שביום מן הימים גם הוא ייתן את הפירות שלו לעולם. אז כשהכל נראה חשוך ורקוב וקר, והלב שלנו מתחת לאדמה, צריך לזכור שגם שם, בדיוק כמו גרעין באדמה, מתגלה כוח הצמיחה האינסופי שבאנו. בט"ו בשבט אנחנו לא חוגגים דרמה גדולה או נס הרואי, אנחנו חוגגים את החיים עצמם. עם ישראל חי וצומח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.